קורה אנשים? כאן X6 Battlecraft Gaming, והיום אני בשרת בום קרק, וכן, אז אני הלכתי לחפש מנהרה ונפלתי לפה. הגעתי, סליחה, לא נפלתי. אוקיי, אז מי שלא יודע זה שרת מיינדקרק, ומי שלא יודע מה זה מיינדקרק, אז מיינדקרק זה שרת בהתחלה בונים פורטל, שזה הספאון, ולפורטל הזה, מהפורטל הזה נכנסים לנזר, ואז פשוט בנזר יש עוד הרבה פורטלים, והם מובילים לבייס. כן, הם מובילים לבייס, מי שלא יודע זה שטח, שפורטסטון. גולד. כן, אז לי יש כבר בייס, אם אתם רואים, הנה הוא, שמה. כן, ואני הלכתי למנהרה למצוא דיימונדס, ובינתיים לא מצאתי. מצאתי רק גולד, איירון ורדסטון. אבל אנחנו קרובים. הרבה גולד. כן, אז מי שרוצה להצטרף לשרת אני אתן בדסקריפשן את הסקייפ של המנהל שקוראים לו רוי, והנה הוא בשרת, קוראים לו Higher HD. גולד מוחבא. תמיד יש דיימונדס, יש. ייי. סוף סוף מצאתי. רק דיימונד אחד. באמת. זה כל כך מעצבן. עד שאני מוצא דיימונדס יש רק אחד. טוב, נמשיך בחיפוש שלנו. לפחות עכשיו אני יודע שהוא כבר השתלם, כי יש. איזה מזל. עוד דיימונדס. והפעם זה לא אחד. אני כבר רואה שזה די הרבה. אני מפחד רק שהם יפלו ללבה. אז אני אבנה כאן מין כזה מקום. ייי. כן, יש קצת לגים. אוקיי, ובואו ניקח את הדיימונדס. 1, 2, 3, 4, 5. 5 דיימונדס. עכשיו יש לי 6, ובבייס שלי יש עוד 4, אז יש לי עכשיו 10 דיימונדס. בינתיים. אני חושב שהפרק הבא הוא יהיה פרנק, אני לא ממש בטוח. גולד יש כאן, יופי, אוקיי, נחמד. מיי שיט, זה היה קרוב. מיי גאד. איך נבהלתי כשהקריפר הזה נפל משום מקום. זה הביל אותי. טוב, כלום לא קרה, אני עדיין חי. שיט. וואו, איזה מכות. יאללה, סקיליטון, ועכשיו גם זומבי. שיט. אל תהרוג אותי. לא. אוי, לא. לא, די.
די, די, יש! אוקיי, זה מלחיץ המנהרה הזאת, כדאי שאני אצא מפה. אוי. כולם פתאום מנסים להרוג אותי. אוקיי, ממשיכים בחיפוש. לה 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 לה. זה מבויס אטום. טוב, אז זה הכל בחיפושים. אני אחזור לבייס שלי, ואז אני אחזור אליכם. כן, הנה הבייס שלי. בייס מעל ים. הוא לא כל כך מפותח. התחלתי אותו לפני לא כל כך הרבה זמן. בוא נשוט אליו. אוקיי, הנה הבייס. בוא נשים את הסירה במקום. יש קצת לגים. לא, נו, די. לפה. אוי. אוקיי. הנה. אוי. לא, די כבר סירה. מצפן. טוב, אני אחזור לכם כשאני אכניס את הסירה. וחזרתי, אז כן, הנה לוחצים פה על הכפתור, ונכנסים עם הסירה, וזה הכל. כן, אז כאן יש מקום לדייג. אני אראה לכם למעלה את המקום של הפורטל שהוא כאן. אין כאן הרבה דברים. הנה הוא. שם יש מקום שיגור לספאון, יש את זה בכל בייס. אאוץ'. ובואו ניכנס לבית שלי שהוא פה, מתחת לאדמה. כן, אז בינתיים לא בניתי אותו, יש לי פה מכונת סנאו. בואו נראה איפה הוא. הנה הוא. כן, אז זה הכל, תודה שצפיתם ויאללה ביי.